לא לצחוק כדי לא לפרק לנו פה את האולפן. אנחנו איתם. ידעתי. לא עכשיו, שנייה. זה אמיתי, רבותיי, זה הצחוק של האיש. לא, שנייה, שנייה, שנייה. אנחנו חייבים ללכת הלאה, אני מצטער, מישהו חייב לנהל את השידור הזה, שנייה, תורידו להם את המיקרופונים. טוב, אז אנחנו באמת רוצים ללכת לגמר הצחוק, אנחנו ראינו שהיו שופטים שהכריעו בשלב חצי. תקענו את שנייה, זה שורף את האוזן. אוקיי, לא, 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 זה לא ילך ככה, אנחנו חייבים לעשות שידור. אני חייב להתאפס על עצמו. כן, אז אנחנו...